אני אל שדי התהלך לפני והיה תמים. ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. וירא אדוני אל אברהם, ויאמר לזרעך אתן את הארץ הזאת, ויבן שם מזבח לאדוני הנראה אליו. להיות עיניך פתוחות אל הבית הזה לילה ויום אל המקום, אשר אמרת יחיה שמשם לשמוע אל התפילה אשר יתפלל עבדך אל המקום הזה. וישבתם אלי ושמרתם מצוותי ועשיתם אותם יחיה. נידחכם בגזי השמיים, משם אקבצם והביבותים אל המקום אשר בחרתי לשכן את שמי שם. ולנו אתן שבט אחד, למען היות ניר לדוד עבדי, כל הימים לפני בירושלים העיר אשר בחרתי לי לשום שמי שם. מן היום אשר הוצאתי את עמי מארץ מצרים לא בחרתי ועיר. מכל שבטי ישראל לבנות בית להיות שמי שם, ולא בחרתי ואש. להיות נגיד על עמי ישראל. ואבחר בי ירושלים לחיות שמי שם, ואבחר בית דוד לחיות על עמי ישראל. ואת שם קדשי עובדי בתוך עמי ישראל ולא אחר, את שם קדשי עוד, וידעו הגויים כי אני אדוני קדוש בישראל. ויצא אדוני ונלחם בגויים הכם כיום, כי לחמו ביום קרוב. ואדום רגליו ביום ההוא על הר הזיתים אשר על פני ירושלים מקדם נקרא הר הזיתים מחציו מזרחה. וימוגה גדולה מאוד ומש חזי ההר זפונה וחציו נקבע. ברוך הבא בשם אדוני ישוע בן האלוהים.